החזירים בני חזיות, הפליצות מחללי צלמו של האדם ירושלים, ממשיכים להפעיל בכפייה בתוך המוח שלי את ההתקן הכושל הזה ולנחות והתת רמה שלהם, הפליצות החזירים האלה. אני מסתכל עכשיו על הסרטון האחרון שהעליתי לטיק טוק, אז הם עושים לי תגובות מוחיות של מזבל לירושלים, חזירים מטומטמים שכותבים עם שגיאות כתיב בשפתיים שלהם, עושים לי תגובות חשמליות, כאילו מאבד את המידע בהתאם למה שאני מסתכל עליו, החזירים הפליצות האלה בתוך המוח, חיות אדם, זבל בני זבל, חזירים בני חזירות. עוד 20 דקות אני אעשה תיעוד, כל 20 דקות, לא כל חצי שעה ולא כל שעה, כל 20 דקות אני אעשה תיעוד על מה שהם עושים החזירים האלה, גם ליוטיוב, גם לטיק טוק וגם לטלגרם, ימח שמם ושם זכרם, גם שימשיכו לזייף את האינטרנט, בסוף זה יגיע לאנשהו, ימח שמם ושם זכרם, חיות אדם מטומטמים. והשעה 8:22 ערב יום ראשון, 26 במרץ 2023, מזבלי חזירים תת רמה, דחפו לי שגיאות כתיב לתוך המוח, הפליצות האלה שאני אהיה מטומטם כמוהם, חזירים בני חזירות, ימח שמם ושם זכרם.